באיזה חפץ מדובר? בהצלחה. שאלה ראשונה, איזה חפץ זה? התשובה, מחבת. שאלה שנייה, איזה חפץ זה? התשובה, מיקרוגל. שאלה שלישית, איזה חפץ זה? התשובה, מערוך, מצוין. שאלה רביעית, איזה חפץ זה? התשובה, סכין. שאלה חמישית, איזה חפץ זה? התשובה, פומפייה. שאלה שישית, איזה חפץ זה? התשובה, קרש חיתוך. מעולה, נמשיך. שאלה שביעית, איזה חפץ זה? התשובה, תרווד. שאלה שמינית, איזה חפץ זה? התשובה, סיר. שאלה תשיעית, איזה חפץ זה? התשובה, מיקסר. ולשאלה האחרונה, שאלה עשירית, איזה חפץ זה? התשובה, משקל.